אמרתי בתחילת דבריי שאנחנו נחלק את הכנס לשני חלקים. החלק הראשון היה חלק שכלל בעצם הרבה למדנות, גם החלק השני יכלול קצת, אבל החלק השני בעיקר יצלול לקרקע המציאות. וקרקע המציאות עוסקת באמת במפגש, או באותו שתיל קטן שנקרא מערכת בתי הדין, שאנחנו רוצים שיגדל ויפרח, לבין ניסיון של כוחות כאלה ואחרים, קצת לצמצם את כוחו, להחליש אותו, לגרום לו פחות לפרח ופחות להתפתח, וודאי לא להפוך להיות תשתית למדיניות רחבה יותר. ואנחנו בעצם עוסקים באימות בין מערכת בתי הדין הרבניים לבין מערכת בתי המשפט, לשם אנחנו כרגע נתכוונן. אבל הדובר הבא יהיה הרב אוריאל אליהו, אנחנו נעשה איזושהי החלפה, חבר כנסת בצלאל סמוטריץ' ידבר אחריו, הוא גם ידבר בזום בגלל שהוא בבידוד, נכנס לבידוד, אז אנחנו נשמע את דבריו בזום, הוא ידבר אחרי הרב אוריאל. אני רוצה להגיד רגע קצן, איך הגענו לרב אוריאל? אנחנו בעצם במסגרת בית המדרש, תורת המדינה בית אורות, אנחנו עוברים על פסקי דין, והגיע לידינו פסק דין, הייתי מגדיר אותו ככה, חדשני, מקצועי, עם עמדה, עם אמירה, וזה פסק הדין של הדיין הרב אוריאל, דיין בבית הדין האזורי בנתניה, פסק דין שיושב גם למחקר מאוד מאוד עמוק, ואנחנו מאוד התרשמנו מההיקף, מהעומק, מהמקצוענות שבפסק הדין. אני לא נכנס לתוך עצמו למסקנתו, כי בנושא הזה לא התמחנו, אבל בכלל פסק הדין הזה עבורנו היה מודל שאותו רצינו לשים על נס. לא מזמן היה פורום של איזשהו גם בזום של מערכת מקור ראשון של עיתונו יהודה יפרח, ושם גם הייעוץ המשפטי של בתי הדין ציין את פסק הדין ואת המהלך שעשה הרב אוריאל, כבעצם כמתחיל מזה שיש דיין שלומד לשאול שאלות, והוא נמצא בבית מדרש והוא לא מתבייש לשאול למה על כל מיני דברים. ופה בעצם בפסק הדין הזה, עוד מעט הרב אוריאל קצת יציג אותו, הוא מעיז לשאול שאלה שהרבה מאוד שנים קיבלו אותה כמובנת מאליה על משהו מסוים, והוא מציג שאלה ופורס נתונים, ובעצם באיזשהו מקום מציב אמירה אחרת. ועבורנו, פסק הדין הזה והמחקר שעומד בבסיסו, הוא מודל לעצמאות הנדרשת של בתי הדין. כי כאשר ישנה מערכת אחת, ודאי, כאשר מערכת בתי המשפט מכופפת בתי הדין, אין מקום לעצמאות מחשבתית, והמחשבה הולכת ויורדת. אבל כאשר ישנה יכולת לשאול שאלות, וגם לקחת הבנה מקובלת ופשוט לחקור אותה, זוהי אותה עצמאות שאליה אנחנו מייחלים. ואנחנו גם מעריכים שכאשר העצמאות הזאת תלך ותגבר, אז ממילא כל אותו חלק קודם שלו דיברנו, עולם הערכים של התורה, והצורך לבסס את כל המדיניות שלנו על בסיס תפיסות והנחות שמונחות בראשונים ובאחרונים, היא תוכל גם להתפתח. אני רוצה להזמין את כבוד הדיין, הרב אוריאל אליהו, נעשה דברים. טוב. שלום לכולם, לאלו שכאן ולאלו שצופים בבית. כתב מרן הרב זצ"ל בספר האורות, שאנחנו נמצאים וחוסים בבית אורות, עזבנו את הפוליטיקה העולמית מאונס שיש בו רצון פנימי, עד אשר תבוא עת מאושרה שיהיה אפשר לנהל ממלכה בלא רשעה וברבריות. זה הזמן שאנו מקווים, מובן הדבר, שכדי להגשימו אנו צריכים להתעורר בכוחותינו כולם, משתמש בכל המצעים שהזמן מביא, והוא ממשיך בעניין הזה. למה אני מכוון? עזבנו, אמנם הרב כותב שהעולם נחרב, אנחנו נחרבנו והעולם נחרב עמנו בשנאת חינם, והוא ייבנה באהבת חינם, אבל זה דברי חז"ל, ודאי צודקים ונכונים, אבל בנביא אנחנו רואים שאחד הדברים המרכזיים זה העניין של המשפט והתפילה, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. וכך כותב מרן רב ציצי אליעזר בחלק כף ב' סימן צדיתת, אכן רק על ידי קבלת עול משפטי התורה עלינו נזכה לראות בגישום כל היהודים הגדולים והנשגבים שחזו לנו נביאי האמת והצדק כדאית המדרש תנחומה. ואלה המשפטים, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אם עשיתם את הדין ואין אתם מזדקקים לבני אומות העולם,
אבנה לכם בית מקדש וישבו בסנהדרין, שנאמר, ואשיב שופטייך כבראשונה, וגומר. וכתיב ציון במשפט יפדה, וכתיב כה אמר השם, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא, וצדקתי להיגלות. והוא מסיים, אכן רק ואך כך בשמירה וקיום של כל הנזכר לאל, נוכל לזכות לגאולתנו השלמה ובביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אז אנחנו רואים שבשביל שאנחנו נזכה לגאולה, אנחנו צריכים משפט, משפט צדק. הכנס הזה דיבר כפי הנראה, לא זכיתי לצפות בו, הייתי בדרך. דיבר על העצמאות ועל החשיבות של העצמאות של המשפט. ואני רוצה לדבר על פן אחר, או פן מסוים של העצמאות. ישנה עצמאות שהיא עצמאות חוקית, עצמאות טכנית, כלומר שבתי הדין יכולים לדון בכל מיני דברים בלי להזדקק לחוות דעת או או לסמכות שניתנת להם על ידי רשויות אחרות. והסנהדרין לא אמורה להיות כפופה למלך, היא לא יונקת את כוחה מהמלך, היא יונקת את כוחה ממשה רבנו ששמח את 70 הזקנים וכן הלאה. אבל לפני העצמאות החוקית, המעשית, צריכה להיות עצמאות מנטלית, עצמאות רוחנית. אני אביא בהמשך את מה שדיברנו, מה שהרב יאיר הזכיר, שאני עוסק בו הרבה. נדבר על זה עוד מעט. הקדוש ברוך הוא סילק אותנו לפני קצת פחות מ-2000 שנה, ובעצם זה עד לפני כן, סילק אותנו מלשפוט, מלהקים מערכת משפט, כי מערכת המשפט שלנו הייתה מושחתת. לא נעים, אבל מערכת המשפט הדתית הייתה מושחתת. באותן תקופות של בית המקדש השני, באותן תקופות של בית המקדש הראשון, אין ספק שהשופטים היו שופטים דתיים. לא היה מושג חילוני בעם ישראל, לא היה משפט אזרחי ומשפט יהודי. היה משפט עם ישראל. ולצערנו, המערכת התגלגלה למציאות מאוד מאוד מושחתת, ברמה של שרייך סוהרים, כולם רוטפי שוחד וכו' וכו'. והקדוש ברוך הוא נותן לנו דוגמית, נתן לנו חלקה קטנה, שנובעת מסמכות משונה, סעיף 51 בדבר המלך במועצתו, של מלך אנגליה, שהחוק הישראלי בחוק שיפוט בתי הדין הרבניים בעצם אימץ את דבר המלך במועצתו, והחזיר לנו, לאנשי התורה, חלקה מאוד מאוד קטנה, מאוד מאוד מסוימת. באותה תקופה של קום המדינה, זאת הייתה חלקה שנגעה אולי ל1.5% מכלל האוכלוסייה. היום לצערנו הרב זאת חלקה שנוגעת לקרוב לשליש מכלל האוכלוסייה. ואין לנו היום יכולת לבתי הדין הרבניים ובכלל דייני התורה, דיינים תלמידי חכמים, אין לנו יכולת לשפוט כמעט בשום דבר. אנחנו לא עוסקים לא במשפט מנהלי, לא במשפט ציבורי, לא במשפט פלילי, לא במשפט אזרחי, כלומר דיני ממונות וכדומה. אין לנו מקום להפעיל חוץ מבתי דין לממונות, שגם אני הייתי שם הרבה, אבל החלקה שלהם מאוד מאוד קטנה ולא מאוד משמעותית. אין לנו כל החושן משפט, לא דיני, שום דבר. אבל יש לנו חלקה אחת קטנה, וזה דיני המעמד האישי, שנוגעים בעיקר לאבן העזר. אין לנו יכולת היום, אנחנו לא, אנשי התורה לא מנהלים פיקוח רוחני, שהיה חלק מהמשפט של עם ישראל, כולל גם הנישה. כן, אנחנו לא מתביישים לומר שאדם שחילל שבת, הנישה שלו בתורה ידועה. כל זה אין לנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חלקה אחת, קטנה, מאוד, מאוד מאוד קטנה, מאוד מאוד מצומצמת. והאחריות שלנו לשמור על החלקה הזאת היא עצומה. האחריות שלנו שהחלקה הזאת היא תהיה אור, היא תהיה מקום שיהיה קידוש השם, מקום שכשאדם ייכנס לבית הדין הרבני, הוא יצא משם עם אור בעיניים, בין אם הוא הפסיד, בין אם הוא לא הפסיד. הוא יראה מולו אנשים שאכפת להם ממנו, אנשים שהצדק נר לרגלם, אנשים שהם יודעים לדון דין אמת לאמיתו, ולהוריד את הדברים לקרקע המציאות. ובחלקה הזאת הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו, ובהקשר הזה אני עכשיו, הרב אלחנן דיבר על השבחים לדיינים וכו' וכו', אז
אנחנו לא נדבר עכשיו על השבחים, ויש מה לשבח, הרבה מה לשבח, ויש הרבה אנשים טובים במערכת, והרבה אנשים שבאמת עושים עבודת קודש ומוסרים את נפשם. עכשיו אני אדבר על הפן שיש לתקן. אחד מהפנים לפחות, לעניות דעתי. לפני כן אני רוצה לקרוא לכם, גם בזום רואים את זה, הבחור הזה קוראים לו רפאל בשארי, הוא התגרש כפי הנראה בבית הדין הרבני בנתניה, לא אצלי, וכך נכתב עליו, באחד מהפוסטים בפייסבוק. בן 30 הוא היה במותו, סך הכל צעיר, זוג נשוי פלוס 3 ילדים, הוא מרוויח 7,500 ש"ח, היא מרוויחה 6,500 ש"ח, ביחד הרוויחו 14,000, 5 נפשות. אחרי הגירושין, פסקו לו 4,000 שקל מזונות. לשלושה ילדים, זה ברף הנמוך מאוד כיום. מה שאני סבור שזה רף שהוא מאוד מאוד גבוה הרבה מעבר לצורך. אבל בבית הדין הרבני היום בשלושה ילדים מקובל לפסוק בסביבות 1,300 שקל לכל ילד מזונות, פלוס 50% שכר דירה, זאת אומרת 3,900 שקל רק מזונות, ועוד כ-2,000 שקל שכר דירה, אנחנו מדברים על 5,900 שקל, וזה עוד לפני מחציות, מה שנקרא, כלומר הוצאות חריגות של בריאות, הוצאות חינוך וכדומה, שיכולות להגיע ביחד גם ל-8 ו-9 ו-10 אלף שקל. פה פסקו לו ברף מאוד נמוך בבית המשפט. התיק שלו לא היה בבית הדין הרבני, היה כמדומה בבית המשפט בחדרה. אחרי הגירושין היא נותרה עם 10,500 שקל, למה? אם נוסיף ל-6,500, 4,000 שקל, זה 10,500. הוא נותר עם 3,500. עכשיו הוא צריך מיטה ומקלחת שהמינימום 3,000 ש"ח, וכשהילדים באים הם צריכים גם לאכול. ואני אספר לכם סיפור אישי. הלכתי לפני 3 שבועות. הלכתי לקניות לשבת ברמי לוי. ובנתניה. וניגש אליי מישהו, וביקש ממני צדקה. כמה שקלים, שאותו מה אתה צריך? הוא אומר, לקנות אוכל. לא נעים לי לומר, היה לי בארנק רק 1.5 שקל. נתתי לו 1.5 שקל. אחר כך ראיתי אותו מסתובב ועוד קצת מחפש מהאנשים, רוב, חלק האנשים אמרו כן, חלק נתנו לו קצת כסף. ניגשתי אליו, שואל אותו, מה הסיפור שלך? מה, אתה עובד, אתה לא עובד? אמר לי, אני עובד. במה אתה עובד? הוא עובד עם נוער בסיכון, באיזה חווה כזאת, פנימיה. מרוויח 5,000 שקל, 5,500 שקל. שאלתי, אז מה הבעיה? למה אתה אוסף כסף לקנות אוכל? אז הוא אמר לי, אני משלם מזונות שנקבעו בהרכב שלי. 4,000 שקל. נשאר לו 1,000 שקל. ועכשיו הוא בדרך לקחת את הילדים מאשתו הגרושה לשבת, אבל אין לו מה לתת להם לאכול. שאלתי אותה, מה אתה מתכוון לקנות בכסף שתאסוף? מה, נקנה אורז? אני אקנה שמן, אם אני אצליח עוד קצת, אני אקנה 3 חתיכות של מושט, הדגים יחסית זולים. וזה מה שאני אתן להם לאכול. הוא לא יצא משם מסכן, בסדר? אבל סיפור מלפני 3 שבועות. וכשהילדים באים הם צריכים גם לאכול. אחרי שנה של תשלומים התחיל להיכנס לחובות, לא מצליח לשלם מזונות. הוצאה לפועל מעכלת את משכורתו, את כל מה שנשאר לו. אחרי 3 חודשים ללא הכנסה הוא נאלץ לעזוב את העבודה כי הוא צריך כסף לאכול. שורד, הוא מתמודד על חייו. והיא בינתיים צבעה לבלונד, הוא בנתה לעצמה גם ציפורניים חדשות, הביאה מנקה, נרשמה לחדר כושר, טס 4 פעמים בשנה לחול, הוא מבלה כל היום במסעדות, והוא עומד מול שופטת בת עוולה. שפונה אליו כעבריין מן השורה, ושצועקת על מי שעד לפני שנה היו לו חיים, חיי משפחה נורמליים, שכל חייו היו הילדים והבית. תלך, תעבוד עוד עבודה. וגם דיינים אמרו לי את זה. נהג מסעית שעובד 11 שעות על הכביש, מרוויח 6,700 שקל. יש לו משפחה חדשה עם 3 ילדים קטנים, אבל בהסכם הגירושין הוא התחייב 2,300 שקל לילדה אחת, לגרושה שיש לה 2 דירות שהיא מזכירה אותן, אחת היא גרה ואחת היא מזכירה, ומרוויחה פקידת בנק שמרוויחה 8,000 שקל נטו, והוא צריך להעביר לה 2,300 שקל ולחיות מ-4,400. אמר לי דיין אחד, בעיה שלו. הוא התחייב בהסכם. אבל אין לו מה לתת לילדים שלו לאכול, הקטנטנים. אז הוא אמר לי, שילך לעבוד עוד עבודה. אני אישית לא רוצה לנסוע על כביש, שהנהג ש-11 שעות נמצא על הכביש, גם עושה עוד משמרת ברמי לוי.
מצידי תלך לגור באוהל, אומרת לו השופטת. הוא עונה לה, כבוד השופטת, אני כבר גר באוהל, אפילו מקלחת אין לי. השופטת, לפנינו אדם אשר על פניו לא עושה דבר על מנת לשלם חובות ומזונות, 10 ימי מעצר או 10,000 ש"ח קנס. כשהוא משתחרר, מחכה לו מכתב שגם רישיון הנהיגה שלו נשלל עד לתשלום החוב. יום אחד אני פותח את הפייסבוק בבוקר וקורא שהאיש שם קץ לחייו. הוא תלה את עצמו על גשר אולגה. הביאו מסעית כדי להוריד אותו, אבל זה כבר מאוחר מדי. מכתב שגם ראשון הנגיעה שלו נשלל על תשלום החוב. יום אחד אני פותח בפייסבוק, הוא נמצא תלוי, במקרה הזה הם לא אומרים את הפרטים, בחדרו תלוי. ובמכתב שישיר כתב, אני לא מסוגל יותר לעמוד יותר מול ילדיי, מהרגע שאיבדתי את היכולת לעבוד דמות אב כמודל לחיקוי, אני שוב מתבייש. מתבייש כל כך שהילדים האהובים שלי יראו אותי בסבל בו אני חי. בן 38 היה כשהפסיק לחיות, לאחר תקופה ארוכה שהוא חי, אבל כמו מת. בפייסבוק תמיד הוא דאג לכתוב יום יום כדי להצחיק אותנו, כדי שיהיה לנו טוב, וגם סיפר על הדירה החדשה אליה עבר לאחרונה, אותו אוהל. וגם הוסיף תמונות של ארוחה חמה אחרי מקלחת ותמונות עם חיוך. כי ידע שגם חברים בורחים כשאתה עני, עצוב. עד כאן. וזה סיפור אמיתי. ויש כאלה 285 גברים בשנה שמתאבדים בהליכי גירושין. כשהרוב זה סביב הנושא של מזונות והחזקת הילדים. ועכשיו השאלה היא איפה אנחנו נכנסים. איפה בית הדין הרבני נכנס? האם אנחנו מגדלור למשפט של חמלה, של התחשבות? האם אנחנו מגדלור של משפט שבודק באמת מה הצרכים של הילדים? או שאנחנו הולכים אחרי כל מיני תפיסות. אני טוען שזה בא מבית המשפט, יש מחבריי שחלוקים ואומרים שבית הדין פיתח את זה, וזה לא בא מבית המשפט, בין כך ובין כך. המציאות הזאת, שזה אוטומטי, כל ילד, קובעים לו 1,300, 1,400, 1,500, יש כאלה שסוברים שצריך עוד יותר מזה, פלוס מדור, פלוס מחציות, פלוס הכל. ואני שאלתי את עצמי, הגעתי לבית הדין, וראיתי את הסכומים, ואני מודה, ואני מתבייש בזה, שאני חתמתי על פסקי דין כאלה. אנשים שמרוויחים 5,000 שקל בלבד, ואנחנו חייבנו אותם 5,000 שקל. ומחצית מהזמן הילדים נמצאים אצלו. מה הם יאכלו כשהם אצלו? מה הוא יאכל? ועם הפסק דין שלי, שלנו, הלכה אישה להוצאה לפועל, והיום, כשהוא עובד, הוא אפילו לא רואה שקל ממה שהוא עמל בשבילו, כי זה אוטומטית הולך ישירות לחשבון של הדרך ההוצאה לפועל. התפתחה בעולם המערבי תפיסה שנקראת זכויות הילד. אצלנו ביהדות יש דיבר החשוב ביותר, החברתי, החשוב ביותר שבין אדם לחברו, כבד את אביך ואת אמך. ובעולם המערבי התפתחה תפיסה הפוכה. תפיסה שאומרת זכויות הילד. אתה כאבא, אתה עבד של הילד. אתה לא תאכל, לא יהיה לך לחם לאכול, לא בגד ללבוש, אתה תישן על ספסל. אתה תחטט בפחים כדי לחפש אוכל, או תלך לקחת מצרכי מזון מאגודות צדקה כאלה ואחרות, והעיקר של הילד יהיה פלסטיישן, ויהיה לו 3 חוגים בשבוע, ויהיה לו פלאפון נוט 11 הכי חדשני, או היום זה כבר 20, וכן על זה הדרך. ויהיה לו מעדנים וארטיקים וכל מה שהוא צריך. וקוראים לזה די מחזורה, אשר יחסר לו, ועוד כל מיני דברים כאלה. אני הלכתי ובדקתי, ועשינו בשנתיים האחרונות מחקר שמעולם לא נעשה במדינת ישראל. מעולם לא. הגעתי ללמ"ס עם שאלת תם. הגעתי למנהלת המחלקה למיקרו-כלכלה. אלה שכשאתם שומעים ברדיו, שמפרסמים, המדד עלה בכך וכך, מדד תשומות הבנייה, המדד המחירים לצרכן, זה הם. הם עושים את זה. ושאלתי אותם, תגידו לי, בטח אתם יודעים, כמה עולה ילד בישראל? כמה הורים רגילים מוצאים על ילד בישראל? זה אחרי שבדקתי בעצמי. וראיתי שהמספרים לא קשורים למציאות בכלל. אצלי, בבית, אחרי שנהייתי דיין, עם מזכורת של דיין. ואשתי עובדת, ברוך השם, גם מזכורת טובה. שאלתי אותם, יש לכם תשובה? כמה ילד עולה? אז הם ניסו להביא פה ושם, אין לנו, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים להגיד כמה ילד עולה, אנחנו יודעים כמה משפחה מוציאה בגדול, אנחנו לא יודעים כמה מרכיב של הילד.
מה מתוך זה הולך לילד? וביקשתי מהם שעשו מחקר, כמובן שיתפתי בזה את כבוד נשיא בית הדין הגדול, הרב לאו, ואת יושב ראש ועד הדיינים, והייעוץ המשפטי, והמנכ״ל וכולי וכולי, כלומר כולם היו מודעים לעניין הזה. במשך שנה וחצי הלמ"ס עשה מחקר גדול, והגיע לתוצאות, היה לנו מלחמה גדולה אם לפרסם אותם, זה כבר אולי פורסם ברבים, היה התנגדות לא פשוטה של משרד המשפטים, עם כל מיני טענות כאלה ואחרות, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, בכל מקרה, וזה פורסם. פורסם רק, בעצם הם לא פרסמו את זה, נתנו לי את האישור לפרסם, ואכן זה פורסם במאמר גדול שכתבנו ופרסמנו בציבור. וראה איזה פלא, התוצאות דרמטיות. ואני אומר, הלוחות שהלמ"ס בנה שפרסמנו אותם, הם גבוהים. הם יותר מהמציאות. הם מוטים כלפי מעלה, לא בזדון חס ושלום, אלא מכל מיני סיבות כאלה ואחרות, הם מוטים כלפי מעלה. יש שם הרבה נתונים שהם לא מאוד נכונים. אבל תבינו, במספרים שאנחנו הגענו להם, נכנסים שם, יש לוח שנקרא לוח 1-1, אני לא אכניס אתכם עכשיו לפרטים, אבל דברים שאתם לא קונים לילדים שלכם, ואני לא קונה לילדים שלי, ולא בגלל שאני קמצן, בגלל שלא צריך אותם. נכנס שם כל המותרות האפשריים, שקיימים בכלל, דברים שאנחנו אפילו לא שמענו עליהם, הכל נכנס בפנים. כולל עלויות הרכב שמשיתים על הילד, בכל מקרה אישה הייתה מחזיקה רכב, כולל עלויות הביטוחים המקיפים, הכל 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 נכנס שם. והגענו למספרים מאוד מאוד נמוכים באופן דרמטי. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על ילד אחד שכיום מקובל לחייב עליו בסביבות 2,500 שקל לפני מחציות, אנחנו מגיעים למספרים שנמצאים בסביבות ה-700 שקל, 800 שקל, כולל מדור. זאת אומרת, ושוב, לא ניכנס לפרטים, יש הרבה לוחות והרבה פרטים והרבה עניינים, אבל מתברר שבמציאות אנשים בפועל מוציאים על הילדים שלהם סכומים נמוכים באופן דרמטי מאשר מקובל בפסיקה הן בבתי הדין וקל וחומר בבתי המשפט, ששם הפסיקה גבוהה יותר. לא ניכנס כרגע לבעם 919, שעושה סדר עולמי חדש בכל התחום הזה, אבל בתי הדין לא מקבלים בכלל את בעם 919, באופן די קטגורי וגורף. בכל מקרה, חיברנו לזה עוד 5-6 מחקרים של גופים מאוד רציניים, שכל המדינה, כל הכלכלה של המדינה עובדת ונעה עליהם. רשות המיסים, המחלקה למחקר של בנק ישראל, יחד עם הבית ספר למדיניות ציבורית וכלכלה של האוניברסיטה העברית. פורום קהלת שעשה עבודה נהדרת, שהיא בעיניי העבודה הכי מקצועית. בנה גם מחשבון. נוח מאוד שדיינים ושופטים יכולים לקחת אותו, להכניס את הנתונים ולקבל כמה עולה למשפחה הזאת ילד, לצפות כמה האמא הגרושה באמת תוציא לילד. אבל אנחנו רואים שבפסיקה הנוכחית, בדרך כלל הגבר יבוא, האבא יבוא לבית הדין עם חולצה שהוא קנה בשוק הפשפשים ב-15 שקל, והאישה תבוא עם מותגים. מה שאני טוען, ובזה אנחנו נסיים, שצריך להיות עצמאות מנטלית לפני שיש עצמאות חוקית, עצמאות מעשית. צריך להיות עצמאות ולהיצמד. זקני הדיינים, שאלנו את זקני הדיינים, דיברנו עם הגרזן, זכר צדיק וקדוש לברכה, דיברנו עם הרב צימבליסט, עם הרב אמר, הרב הראשי, עם הרב, עם אנשים שעבדו עם הרייבד של ירושלים, גם הרב יפרח וגם הרב אליהו ברג'ל, עם אנשים שעבדו עם הרב מרדכי אליהו ועוד רבים רבים, הרב אברום דוב אוירבך מטבריה. הם לא הכירו בכלל את המספרים האלה. המספרים שכיום בתי הדין ובתי המשפט פוסקים הם הרבה הרבה יותר גבוהים ממה שחשבו אפילו זקני הדיינים לפסוק. ולכן הקריאה שלנו קודם כל לעצמנו, לדיינים, לשופטים, בואו תסתכלו על המציאות, תסתכלו על המחקרים שעשו באמת הגופים הכלכליים הכי כבדים, הכי חזקים, הכי משמעותיים במדינת ישראל. וכשאנחנו נעבוד בצורת פסיקה כזאת שמצד אחד נצמדת להלכה ומאזנת את כל המשאבים, ומצד שני, זאת פסיקה של חמלה, שדואגת גם כן לא רק לצד אחד, אלא רואה מבט כולל על כלל המשפחה. ומצד שלישי, היא גם מבינה ויודעת ורואה ומתחשבת באנשי המקצוע במציאות, אז אני מאמין
שכשאנחנו באמת נהיה כאלה ונזכה להיות אור לפסיקה בארץ ובעולם בכלל, אז הקדוש ברוך הוא גם ישחרר לנו עוד דברים. לא נדון רק במעמד אישי, בעזרת השם דין התורה יחזור גם במשפט הציבורי והמנהלי והאזרחי ובכל התחומים. אבל קודם כל הקדוש ברוך הוא מחכה מאיתנו לראות שאנחנו עושים צדקה ומשפט. וזה נסיים, הייתי אצל רבי דוד אבוחצירא והוא ברך אותי. אמר לי, תדע לך, זה היסוד, לעשות צדקה ומשפט. פרשת השבוע לפני שבועיים. זה, ובזה אני רוצה לסיים. מה זה דיין? מה זה שופט? אנשים חושבים ששופט זה חותך. לא. אבי יתומים ודיין אלמנות. שופט זה מנהיג. שופט זה מישהו שיכול לראות את המכלול ולעזור, במקרה שלנו, משפחה בקטסטרופה, לעזור לה לסדר נכון יותר את החיים שלהם על פי התורה, על פי הצדק ובחמלה. בעזרת השם.